בן אדם מלך נרדם, קום תרא בתחנונים, שפוך שיחה דרוס סליחה, רחס וטהר ואל תאחר, ימים פונים ומהרה רוס לעזרה, לפני שוכן מהעונים ומפשע וגם רשע ברח ופחד מאסונים. אנא שעש עמך יודע ישראל, אל נאמנים לך אדוני הסדחה, ולנו בושת הפנים עמוד כגבר והתגבר להתבדות על חטאים. יהל דרוש בכובד ראש לכפר על פשעים, כי לעולם לא נעלם ממנו להם, וכל מאמר אשר יאמר לפניו הם נקראים. הם מרחם הוא ירחם, לך אדוני לך אדוני הסדקה, ונתוננו מנומן, נחפשה דרכנו ונחקורש, כי מנך פשוטה, שבים אליך בכל לב, ברחמך רבים בנו לפניך, דלתיך דפקנו רחום וחנון, לפניך מלכנו רחם אל תשיבנו, שומע תפילה, שומע תחינה, יבוא אליך רוחו, הנשמה לך והגוף פעולך, הנשמה לך והגוף פעולך, צור אשר אין דום אלך, הנשם הלך והגוף פעולך, אתה נועה שמך, בעבור שמך, שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו, אתה אלוהינו, אלוהינו בושנו במעשינו, אין לנו פה להשיב, כי רבו משובותינו, חטאנו עם אבותינו, מן נאמר לפניך אדוני אלוהינו, מן נאמר לפניך יושב מרום, הלא הנסתרות והנגלות, אתה יודע רזי עולם, אתה חופש כל חדרי בטן, אין דבר נעלם ממך, אם עבוננו אנו בנו, אם עבונו תשמוריה, כי עמך סליחה, כי עמך מקור חיים, לא עשת כותינו אנחנו מבנים תחנו לפניך, يا رحمي ربي ادوناي شمع ادوناي سلاح ادوناي شمع سلاح دحال معن خايل واكي شمخا نقرا اشيبين ادوناي لك بين شوبا حدش يمينو كقدم شبت يهودا بدوحك وبصار ايشا غريب מקווים ישועתך אבות ובנים עניים ויגוד, עמוד בפרס בנייה נסחוך, יונתך עד שערי מוות הגיעה, שבקרובי מופיע אבל לנו עזרת מסר, עדי שמנו בגלות ישר, זכו בניך בארץ לא להם,
قيس النحتام قال ليل غل مدا اسمع سيون تغنى بنوت يهودا شبعتين وتعالي لشميم روميم ملك يوشيم على كسي رحميم الملك يوشيم على كسي رحميم ومتنايق بحاسدون بحر عمونوت عمو معبير ريشون ريشون ومحر الحطايم وشنحال أخوشين سجنكو بسار بروح وشنع تنهيم قومي ويزن قومي دوسو شخني ויתסר במושה ויתרא בשם אדוני ושם נעימה כמו שהודעת כמו שהודעת לענב בקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני לענב سلحت لعبون الحطتين ونحلتان وبيوم اني عامل كتب على فنيخة وقرأت بشم أدنى الفنيخة بحانوتي تشرحون ورحمتي تشير رحيم رحمنا اتكرنا قيمد أبراهام رحمة رحمنا اتكرنا قيمد إسحاق عقيدة رحمنا اتكرنا قيمد يعقوب شليما رحمنا يتكلق يا ميد موشي نبيئا رحمنا يتكلق يا ميد أهرون كهنا رحمنا يتكلق زخوته دي يوسف صديقا رحمنا يتكلق يا ميد زبي الملكة مشيحا رحمنا يتكلق يا ميد في الحسق النا رحمنا يتكلق سلو تهدي شلومو ملكا رحمنا أرمي من أخوة أسمح برقنا رحمنا بخيسو في أبينتين أهلي مكري قمك رحيم علان رحمنا قلق مدى وفرق لان رحمنا دينا نبيك لنهورا رحمنا أدرخ شبي علان رحمنا ابلة تفرك يا عبادنا بشين منان رحمنا زبا خشري علان رحمنا زخم الحبي سنان رحمنا حشوب علان طبان رحمنا تمسك عنيتي علان رحمنا يتقلقين ورحمك علان رحمنا كبوش حمتابر وغزا منا رحمنا لا تعبد جميرا لان رحمنا محلوش بكر حمي من العفايا رحمنا نهر طباخ انهار علان رحمنا سعيد بسميخ بلان رحمنا عبد عمان أتى لطاب رحمنا فتح شميان سلوتين رحمنا سلوتان قبل برعفة رحمنا قبل سلوتين معوثين بعدان عقتين رحمنا رحيم على نشمتين رحمنا شتات ابطايتي على رحمنا توب من رغزاك رحمنا بنا ندانك من قمار بايا عبو
יעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אל רחום וחנון אל חופן ולב חסד ואלה וסיר חסד לאלפים וסעבור וכיושב חטא ונפיק סנחת עליו ונחטאתם וסלחת על עווננו ולחטאתנו ונחלתנו אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשיהם גיבורים לעבוד בפרס דוחים את הגזרות היו לנו לחומה ולמחסה ביום זעם זועקים בלחשם חימה עשרו בשבעם תרם חירה וכעליתם יודעים לעטות ורסות כי אב רחמת למענם לא ישיב אותה פנים לך מרום עבודנו עבדנו נספו מנו בחטאינו סעים על מנוחות עזבו אותנו לנחות פסוגות לגדר סומת ומשי וחימה קמים הפרס עיר ומנסות חפסו שוטטנו בארבע פינות תרופלו מסענו שבנו אליך בבושת פנינו שחר החל בעץ אליחתנו אל מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות מוחל עוונות עמו מעביר ראשון ראשון בבי מחילה לחטאים ושליחה לפושעים עושה שלכם כל בשר ורוח לא חרעתם להם גומה אלו איתנו במדור 13 זכרוננו היום בירי 13 כמו שהודעת לענם מקדם כתוב בתורתה את אדוני בענם ויתייסד עם משה ויקרא בשם אדוני ושם נאמר וסלחת על עווננו ולחטאתנו ונחלתנו תמנו מרעות תשש כוחנו מסרות שחנו עד לימות שפלנו עד עפר רחום ככם את דתנו כשעורף ומברים אנחנו צעקנו מכינו חטאנו פטלטול ועיקש ליבנו עליון רחמך מעולם סליחה עמך היא נחמה לרעה מטיח אלה בחסד לא תתעלם בעיתות כאל ובשרה גדולה אנחנו יבדה לעיני הכל טובך וחסדך עמנו חתום פסטן ולסטין עלינו זה עמבו וידום ועמוד מלך מסור וסדקנו הוא יגיד אושרנו דרכך נחום וחנון גילית לנאמן בית בבחשו אזמין לפניך אמונתך הודעת לו אל מלך יושב על כיסא רחמי ומתנהג בחסידות מוחל עוונות עמו מעביר ראשון ראשון מרבה מחילה לחטאים וסליחה לפוס עושה זכון לכל בשר ורוח וקרעתם להם גומל
כמו שהודעת לענן מקדם, לכן כתוב בתורתך, ילד אדוני בענן, ויתייסב על משה, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר. וסלחת על עווננו לחטאתנו ונחלתנו אלוהינו ואלוהי אבותינו, אל תעש עמנו קלה ובוא תוכחה נגדך שמר מסביך תיבה גשתך לחקור מוסר דלות מעשים בשוריך חסד מלך אורנו בזעקנו לך ותשיב שבות אהולתם פתח אברי ישמימו זכונם תעידות לא תשכח מפי זרעו חותם תודת התיר סודך שים בלימודיך תבור הגן הסהר נעניח שר המזר ידעי תשעה שדעוך מגיע את הגויים אשר לא ידעוך כי תשיב לבשרון לחודים אסירי התקווה ריבונו של עולם אתוודע על עבירות קלות וחמורות בלילה לסוף השמורות יסריע לילות ברשע להתעולל שומם בלילה לבי בעיניי לחתו יאותו ביום בלילה לא ישבוטו ושאר עם הרי לעשות הרע בעיניך יתלחשו אשר עברת על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה מיתי ועשה ארשה ארשה אולי ישמע כל מכי נורא עלילה בלילה אקרא יומה ואני מקונה על פשעי אומה עלי את מקצת חטאי אני מזכיר לפני סוף העתידות לילה עקוב יודע לפשעי וזדוני הלילה הזין אדוני אנה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו תבוא לפניך תפילתנו ואל תתעלם לכנו מתחינתנו שאין אנחנו עזפני מוכשי עורף לומר לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל חטאנו, עבינו, פשענו, אנחנו באבותינו ושבטינו, חטאתי הודיעך, אמרתי הודיע לפשעי לאדוני, ואתה נזר חטאתי, סלה,
כן קטי מחשף שב לא יסליח אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי ולשון הרע, העבינו והרשענו, זדנו, חמסנו, תפענו שקר ומרמה, יעשנו עשרות רעות, עד אין חפר, כזבנו, כעסנו, לסנו, לוססנו, מרדנו, מרינו דבריך, נאסנו, נאפנו, נשבענו לשב ולשקר שררנו, עבינו, פשענו, פגמנו, שררנו, שיענו אבאים, קשינו עורף, רשענו, שיחתנו, תיעבנו, תעינו ותיעתנו, וסענו מסבותיך, מספקת ראשון לנו אתה הצדיק ועולה בעלינו כמעט עשו דבר אנחנו שענו, השבנו מכל העם בושנו מכל גוי גלה ממנו מסוס דבל בנו בחטאינו חבל מינו ונפרע פירינו זבול מכדשנו חרב בעבוננו תירתנו הייתה לשמה יפי אדמתנו לזרים כוחנו לנוכרים לעינינו עשקו עמלנו ממשך מורת ממנו נתנו עולם עלינו סבלנו עשיך מנו עבדים מה שלו בנו פולכן מידם זאת הבוץ לבבונו קראנו חדנו אלוהינו רחקת ממנו מעבינו שאלנו מחליך תעינו כסול ואבנו ועדיין לא שבנו בתעייתנו לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות אלא תשת עלינו חטאת חטאנו סורנו סלח לנו יוסרנו שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ישראל בשרתם ובגלותם ובגלותם אומרים אללה אלוהינו
אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. בטרם שחקים וערקים נמתחו, אדוני מלך ועד במאורות זרחו, אדוני מלך מהארץ קבל תבלה ושם כעשן נמלחו, אדוני מלך לעולם ועד, ועד לא עשה ארץ וחוסות ובכינו יסורים עלי הרסות, ועד לקבל נבוסים מארבעת תפוסות, אדוני מלך לעולם ועד, מיוחד בישר יהיה, הוא היה והווה והוא יהיה, וממית ומחיה, לפניו לא נוצר אל, ואחריו לא יהיה. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש בן השמו, כי גדול מעשם חסדך ועד שחקים אמיתך, כי גדול אתה ועושה נפלאות אתה אלוהים לבדיך, שפוך חמדך אל הגויים אשר לא ידעוך, ועל ממלכות השם בשמך לא קראו לקדושת שמך עשה ולא לנו, לא לנו אדוני לא לנו, כי שמך דקות חסך למתיך, למה יום רגועים היינה אלוהים ואלוהינו בשמיים, אחד אלוהינו בשמיים, עדותינו בכל יום פעמיים, חי וקיים הוא, מלא רחמים הוא, מלא זכיות הוא, כל השעבד עשה בשמיים ובארץ, אין מי מלא מה תעשה ואין מי מלא מה תפעל, יקול מעשי אדם אלוהינו שבשמיים, שמע קולנו וקבל תפילתנו ברצון, אלוהינו שבשמיים אל תאבדנו באורך גלותנו, אבד כל הקמים עלינו לרעה, אלוהינו שבשמיים ברכה זכור ואל תשכחנו, ברך את לחמנו ואת מימנו, בשרנו בשורות טובות, בטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, אלוהינו שבשמיים גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה, גזור עלינו גזרות טובות, אלוהינו שבשמיים דרשתוך ימס אלינו, דרוש דמנו מיד קמנו, אלוהינו שבשמיים העת לנו היום ובכל יום ויום תפילתנו, החזירנו בתשובה שלמה לפניך, אלוהינו שבשמיים ואל תבישנו מסברנו, ונקרא ואתה תעננו, אלוהינו שבשמיים זוכרנו זכרונתו מלפניך, זכינו בדינינו, אלוהינו שבשמיים חמול עלינו ועל טפנו ועל עוללנו, חוז ורחם עלינו, אלוהינו שבשמיים טהרנו מעווננו, טהרנו מטומאותינו, אלוהינו שבשמיים ימונה רחמך עלינו, אלוהינו שבשמיים כבוש את כובשנו, כלל תעש עמנו, אלוהינו שבשמיים למענך עשיהם לא למעננו, לחזת לא חסינו, לחמת לא חמנו, אלוהינו שבשמיים מלא משאלות אמת טובה לעבודתך, אלוהינו שבשמיים נחום את תקמתנו, אלוהינו שבשמיים סמוך את נפילתנו, סמוך סוכת דוד אל נופלת, אלוהינו שבשמיים ענה את עתירתנו, ענינו ביום קוראנו, ענה מעננו, אלוהינו שבשמיים פדנו מידי כל אויבינו, פדנו מידי ישראלנו הרע, נשמע שמצווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו במשפטיך, אלוהינו שבשמיים קרב לנו כס הגאולה, קרב לנו יום ישועה, קרבנו לעבודתיך, אלוהינו שבשמיים נברא בנו גלינו,
ראי באוני עמך ישראל, איפה כל חולי עמך ישראל, ראי בתוך הקשה, אלו יש בשמיים שיעי אל שבעתנו, שית שלום בינינו, שית שלווה בארמנותינו, אלו יש בשמיים תן חיים שלום לנשיא אדוננו, תן בלבו להטיב אלינו, תן שלום בארץ, תן סבא בעולם, תן שלום במלכות, תתן מטבך בעיתם בארץ, תן זהו לזונה ולחמלה אוכל, תן לחן לפי הטף לסובע, אלו יש בשמיים תקון תפילתנו קטורת. לפניך אלוהינו שבשמיים עשה עמנו אות לטובה, עשה עמנו אות לשועה, עשה עמנו אות לרחמים, אלוהו שונאנו מבושו וחזור בנו מקרבו, כי אתה אדוני עזרתנו ונחמתנו. ברוגז רחם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמות תזכור, רבי תבלית ואל תפי בריתך, יתנו עלינו בית ובעונה הזאת, עלינו אבינו, עלינו בוראנו, עלינו גואלנו, עלינו דורשנו, עלינו הוד והדר, עלינו מתק ונחמות, עלינו זך וישר, עלינו חי וקיים, עלינו טהור עיניים, עלינו יושב שמיים, עלינו כביר כוח, עלינו לא אל חפץ ברשע, עלינו מלך מלכי המלכים, עלינו נורא ונשגב, עלינו סומך נופלים, עלינו עוזר דלים, עלינו פודה ומסיר, עלינו סדק ומסדיק, עלינו לכל קוראיו באמת, עלינו רב ונישא, עלינו שוכן שחקים, עלינו תומך תמימים, עלינו. Amen.
רחם שמך, נחבם שמך, מלא רחם שמך, בנו נקרא שמך. אדוני עשה למען שמך, אדוני עשה למען שמך. אדוני עשה למען אברהם, אזרחתם ממך. אדוני עשה למען ישחק נעקד באולמך. אדוני עשה למען יעקב נענה בסולם ממרומך. אדוני יעשה למען משה נאמן בכל ביתך. אדוני יעשה למען ארון כן באורך ותומך. אדוני יעשה למען זכות יוסף אסיר צדיקך. אדוני יעשה למען מלך דוד נעים זמירותך. אדוני יעשה למען פנחס זקני לשמך. אדוני יעשה למען מלך שלמה בן הבית לשמך. אדוני יעשה למען הרוגים ושרופים עד יחוד קדושת שמך. אדוני יעשה למען שמך יחוס על ישראל עמך. עשה למען שמך, עשה למען המתח, עשה למען בריתך, עשה למען גודלך, עשה למען דתך, עשה למען הדורך, עשה למען ביעודך, עשה למען זכרך, עשה למען חסדך, עשה למען טובך, עשה למען יושרך, עשה למען כבודך, עשה למען לימודך, עשה למען מלכותך, עשה למען ישחך, עשה למען סודך, עשה למען עוזך, עשה למען פרח, עשה למען צדקתך, עשה למען קדושתך, עשה למען רחמנותך, עשה למען שכינתך.
עשה למען תורתך, עשה למען אברהם, יצחק ויעקב, עשה למען משה ואהרון, עשה למען יוסף דוד ושלמה, עשה למען ירושלים עיר הקודש, עשה למען ציון משכן כבודך, עשה למען חורבן ביתך, עשה למען שממות נחלך, עשה למען ישראל העניים, עשה למען ישראל הדלים, עשה למען ישראל השירויים ושרות, עשה למען יתומים ואלמנות, עשה למען יונקי שדיים, עשה למען גמולי חלק, עשה למען תינוקות של בית רבן, של לוחת, עשה למען אחים לא למעננו, עשה למען אח והושענו, הושענו בעננו היום ובכל יום, והיום בתפילתנו כתהילתנו. דעני לענייה, דעני לעשיקה, דעני לדברי ליבה, דעני לשפלי דעתה, דעני למקיחי רוחה, דעני לאברהם אבינו בהרם מוריה, דעני ליצחק על גבי מטבחה, דעני ליעקב בבית אל, דעני ליוסף בבית אסירי, דעני למשה באבותינו על ים סוף, דעני לאהרון במחתה, דעני לפנחס בשיטים, דעני ליהושע בגלגל, דעני לעלי ברמה, דעני לשמואל במספר, דעני לדוד שלום בן ירושלים, דעני לאליהו בהר הכרמל, דעני לאלישע ביריחו, דעני לחזקיהו בחלותו, דעני ליונה במעי הדגה, דעני לחנניה מישאל ועזריה ורועתו נורה יקטה, דעני לדניאל ברובה דעריה בתה, דעני מרדכי וסבי שושן הבירה, דעני לעזרא בגולה, דעני לחוני במעגל, דעני לצדיקי וחסידי ותמיד בכל דר ודר. עננה רחמנה עננן, רחמנה שזיב, רחמנה פירוק, רחמנה דית מני רחמי רחם עננה, ועל כל אנשי ביתנה, ועל כל ישראל אחנה, ומחשוכה לנורא פקנה בדין שמח. רבה, אם אפס רובע כן, אוהל שכן אמריתן, אל נע נובדע כי על כן. יש לנו אב זקן פנים לא תכיר וסדקו לפניך נזכיר כחנה בן יקיר ונמסדמו על כיף טובי רס ונפשו נזר אלוהב על ראשו قال انا وتشورا النبي خبط بيعقوب من لي جاك השיבו השיבו ולמינו ויען יום אלו ויום אלו
ויודע אדוני את אשר לו. מצוותך שנהיה נזהרים. אחריך לא מהרהרים. חשו והלכו. על אחד נערים על בית ברום ראו מיהר עשה עולם ישר בערבה מסילה מסילה ויחיד לא, לא תחמול ולא תחסה רוחי ונשמתי אליו יהיה סוף ايش على مذبيح تقاد
נחתי מרתו והיהו תמורתו זיכרון בניך בשחק לעד בספר יוחק את עולם בל יוחק את אברהם את ישחק תוריך באים לקות בשרה תשקוט וסור חב רחם תקוט בני אסון לעקוד עור הגבורת חלק כסדמים למען חת די חרדים מדמים לבקד המשיך חמד משם מרובים מלך יושב על כיסא רחמים מלך יושב על כיסא רחמים ומתנהג בחסידות על אבונות עמו מעביר ראשון ראשון ובמחילה לחטאים וסליחה לפושעים סברו על אופרעתם להם גומל אלור איתנו מבידות 13 זכון אני אוברית 13 כמו שעודת עליה ענב מקדם לכן כתוב בתורתך ולדע דוני בענב ותצל עם מושם ויקרא בשם כמו שעודת עליה ענב מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייסב בעמו שם ויקרא בשם אדוני ושם שם חטא ונקה שלחתה למחקותינו חלטנו אלה בזוכרי בזוכרי אי בי דיוויד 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 אפטר אי בי בטח היפל הנבי עד אדוני כי רבי מרחמת מנוסתי בשרתי ודע ומת ודע על עזרמות נפל הנבי עד אדוני כי רבי מרחם כתובים בספר ימה מפל הנבי עד אדוני כי רבי מרחמה בעוד לילה לך אמרו על הלילה למעלה וכל המול אין תזכור ואל תמל למעל הלם כן יעדתך כי מקדם קדוש יעקב גואל שלום במרומת אל הנביא
عنه انحطنوا لفنك رحم علينو بهوشعينو לדוד עיניך אדוני נפשי אסייל ואביך בטעתי על לבוש אני אעשו אוי בעילים גם כל חוביך לא יבוש ויבוש הבורדים ריקם דרכך אדוני יודעני אורחותיך למדני אדריכני באמיתיך ולמדני כי אתה אלו ישעי אותך כבדי כל יום זכרו רחמך אדוני וחסריך כי מעולם הם היחתות נעורי ושעי אל תזכור כעזיך זכור לי אתה למען טובך אדוני טוב ישר אדוני כאילו חטאים בדרך אדריך ענבים במשפט ונמד ענבים דרכו כאורחות אדוני חזר באמת נוזרי בריתו ועדותיו למה שבך אדוני שחת רבוני כי רבו וזה האיש של אדוני יורנו בדרך יבחר נפשו בתום תלי וזרעו עיר השאר יסוד אדוני לראה הבריתון יעוד יעם אלא תמיד אל אדוני כי הוא סימר אשת רגלי בין אליי וחונן כיחד ואני אני סוד אבריכם וזכותי יוסיני רעוני ועמלי מסעני כל חטותי ראוי ויקי רבו בשנת חמאס עשני אוני שוב נשים אסלן אני משכח עשיתי בך טוב היושר ישררוני כי חיוויתי חפדי ומצווה מכל סונותיו ובדסה מכל עוונותיו אדוני אלוהי ישראל שוב מחרון אפיך ונחם על הרעה לעמך אדוני אלוהים מושיב יחידים שאלה עומדים בבית אדוני בלילות בך בטחתי ושובך זכרתי על משכבי בלילות רחם על הולך ובחוש על בעלי רחום מפחד בלילות אני שהולך שחוח לא מסעתי מנוח ימים גם לילות מלא זורק נרדך להגיד עומק חזיך ומדך בלילות שוב מחרון אפיך ינחם על הרע לעמך תקצוב אדוני אדמות ועלה תזכור עבור הנה בית נעמך כולנו אל תנעס למען שמך אל תנבן כיסא כבודך כי זכור אל תפל מתך איתנו עם עבוננו אנו בנו אדוני עשה למען שמך כי רבו משובותו לך חטאנו אדון סלח לנו אם השמנו קטון העדים אדוני תמור רחמך תקדים למען המוסל מכסדים גיברתו בעמק הסדים אהבתו זכון היום לנו כי רבו משובותנו לך חטאנו אדון סלח לנו אם חטאנו והרבינו לסון אדוני גלה לנו את רסון למען דגו לנעקד כסון ואנו שתקפו לרסון עקדתו זכרו מאנו כי רבו משובותינו לך חטאנו אדון סלח לנו אם הרבינו בשבע עבירה אדוני יתרסי בעתירה למען תם חזה סולם וירא ולן במקום מן נורא תומתו זכור היום לנו כי רבו משובותנו לך חטאנו אדון סלח לנו אתנו שנו נעל תשיבנו רקם מל סלח לנו שלח לנו אתנו לבקש ממך היום בנורא משגה ולעיתו בשרה שאותה אנו נראה
אחד בשמי הלך מתחננן כי עמדני מתחנן מראה אבל אני בא לטיוטם לנדרים רקם من قمخ مران ادم شمياء لك متحننان كمال شمياء ادم متحنن لمري كلهم من شبياء بقصة متبركين وعمر مدسين مسلوتين وفتح حنونين ريمي من اغبا اسمح بروك انا سبرادي حيايا ومتايا متسيب الحميم ومتفز دحن ومتنسي متبسع من يمدل ده بروك انا دمي عالما مش ازمان ادم اللي قاني بروك يعقو من عالي حقامي السيك زرعي من عرام לשביה מחי ומסי ממית ומחי מסיק מן שאול לחי על מבר אקד חטי אבוי לכי אבוי דחי ססי לחבר עבדד מריד ונפיק בקולר למראית תאים יתבר קולר ברך בוך רך ענן עבדך ענן ומרדנן קמך אבי בסתבי שביה ואבי מלכיות אבי באו ברעמך דין פישין רחם אסיל חבין דעית תקף ועלה נעדלה נבג מירה בשביעם ממית ומחם רחמים פשוטים ביקשנו ממך כי רבים רחמים עמך וחיים טובים שאלנו ממך כי מקור חיים עמך צדקה וחסד עשה עמנו למען שמך אנה אדוני אלוהינו עשה ממנו ומבטנו ומבטא כל עמך בעצם בכל מקום שם דבר וחרב ורעב ורעב ושביעו בזמן שחולה מגפה וסרטן וזרע וחולים רעים וסר מעמך אליך חנוכה בשמך בטחתי וכפי שיטחתי טובי דלפני טובה נפשי הענוגה מדי אגני וברוך אזרחים זוכרה ונחם ושמח ונחם שוררי אוי ביי בשוררי אקשב נאמרי בבואי בפחדך יסימון למסודים ושכר במעיד בעלו נזדים סור בלעדיך יוסי
לחוסים ברוב דוחק ממעל תרחק זכון אברהם ליסחק וזל עבדיך נועקים בבור גלות בחסם ואיילות גזע חסידך דוד אני את עתירתם סמוך את נפילתם מהמשך אל דיך صادق بمفعالات لخا نتكنو دلنو من مسولات حسدخا אבינו אבא רחמן אלוהינו אלוהי אבותינו בשר לנו קרנוך גלגל עלינו אמור רחמיך דרשנוך עם מעשה לנו העת לנו היום ובכל יום בתפילתנו ואל תבישנו מסברנו וזוכרנו וזכרנו מלפניך חוס ורחם עלינו طارنو متموت عبوننو امونا رحميخ علينا وشعل مع شميخ حمول على عمار ورحيم على حالتك حسنك رحميخ حننو ملكينو وعلينا ابينو ملكينو ابينو ملكينو ابينو ملكينو ايم اتبنو بوعل ويم ارعنو معل ابينو ملكينو ايم قبر بشعينو التاسور شعينو אבינו מלכנו, אמר בנו עומר, זכור כי אנחנו חומר, אבינו מלכנו, אם לך חטאנו, אדון צלח לנו, אבינו מלכנו, לך אדוני קיווינו, כי אתה אבינו, אבינו מלכנו, לך פרסנו שעל, אמסי לנו תעל, אבינו מלכנו, חושה שלך משיח, וצישש התפריח, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, רחם עלינו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, רחם עלינו, אבינו מלכנו, חוננו ועננו, קיבלנו מעשים, עשה עמנו סדקה וחייץ, מהשוכה הקדוש עיינו, ואנחנו נדמה לעשה כעליך, עיננו זכור רחמך, נו וחסדים, כי מעולמים, יחזך אדוני עלינו, כאשר יחלנו לך, תזכור עמנו שלנו, כדו רחמך, כדו לנו מאוד, עזרנו, בשם אדוני עושה שמיים וארץ, חוננו אדוני, חוננו, כי רם סבענו בוז, ברוגז רחם תזכור ברוגז אהבה תזכור ברוגז עקדה תזכור מתאום תזכור את רשם לכם קוראינו כי הוא ידע עשרינו זכור כאפר אנחנו עוזרינו אלו ישמע דבקמות שמיך ועשרינו לך בחתנותינו למען שמיך שומר ישראל
שמור שארית ישראל ועל יובד ישראל האומרים בכל יום שמע ישראל שומר גוי שמור שארית גוי אחד ועל יובד גוי אחד האומרים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שומר אומרים בכל יום קדוש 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 אומר שמור שארית גוי רבה ועל יובד גוי רבה מן ישמין רבה שומר גוי מבורך שמור שארית גוי מבורך ועל יובד שבעתנו תקבל ושמע שעקתנו יודע תעלומו תתגדל ותקדש שמי רבה ועל מהדברה כנעותי וימליך מלכותי ויסמע פורקני ויקרב ומשיחי בחיי חון ויום יחון ובחיי נקום את ישראל בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן שמי רבה וישתבח ותפעה ותומה ותעשה ותעדה ותעני ותהלל שמיד הקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שנתה שבחתה וחמתה דמרן בעל מאמין ואמין תענו ותעטרו ברחמים לשמיים תקובה שעקתכם תשמע תלתכם ברסון ויעני כל עתינתכם וכיבנו בכם וכש כתוב אדוני אלוהי עבודיכם וזה מעליכם ככם אלף פעמים וברכתם ושתם לכם וכן יהיה רסון ונאמר אמין תתקבל סלות רבה ותרם סלות רבה ותרם כמו שקודם אבונה זה משמעיה ואומרו אמין יש למה רבה בן שמיה חיים מזבה משה בן החמה בן שזבה רבה וכולם שחם וכפרה ורבע מהצלה לנו לכל עמו ישראל ואומרו אמין עושה שלום ואומרו אמין ומלחמה ועושה שלום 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 ועושה של